שלום לכם. יש לנו שיעור היום על תרגילים בנושא צלעות וזוויות במרובעים. בואו נקרא את השאלה הראשונה. הזווית הגדולה ביותר, שימו לב, הגדולה ביותר במרובע שבשרטוט היא זווית א', בואו נראה, זווית א', נראית לי זווית ישרה, זווית ב', נראית זווית חדה, זווית ג', זווית חדה, וזווית ד', נראית זווית נכון? נראית זווית של יותר מ-90 מעלות. אז היא זווית כהה. מי הזווית הגדולה ביותר? מה אתם אומרים? זווית ישרה יותר גדולה מזווית חדה? כן. זווית כהה יותר גדולה מזווית ישרה? כן. אז הזווית ד' היא הגדולה ביותר. בסדר? ברור? יפה. ד' יופי. אז בואו נעבור לשאלה הבאה. גם כאן אתם מוזמנים לעצור את הסרטון, לנסות לפתור בעצמכם את השאלה הזאת. ושאלה 2 אומרת לנו ככה, סמנו את המרובע שאינו מקבילית. שימו לב, שאינו מקבילית. זה מקבילית? 1 זה מקבילית? כן. 2 זה מקבילית? כן. 3 זה מקבילית? כן. זה מלבן הוא מקבילית שכל הצלעות שלו, שכל הזוויות שלו ישרות, נכון? טרפז הוא מקבילית? יפה מאוד. טרפז הוא לא מקבילית. נכון? הנה. 4. הוא מרובע, אבל הוא לא מקבילית. יפה. אז התשובה 4. גם כאן בשאלה 3 אתם מוזמנים לעצור את הסרטון ולנסות לפתור בעצמכם את השאלה הזאת. השאלה 3 אומרת לנו ככה. בסרטוט שלפניכם מלבנים שונים. ליד כל אחד מהמשפטים, סמנו אם הוא נכון או לא נכון. אז משפט א' אומר ככה, בכל מלבן, כל הזוויות שוות זו לזו. מה אתם חושבים? הנה מלבן, הזווית הזאת 90 מעלות, זאת 90 מעלות, זאת 90 מעלות, וזאת 90 מעלות. מה אתם אומרים? כל הזוויות שוות? נכון. יפה. כבר יש לנו תשובה אחת נכונה. בואו נראה את השנייה, ב'. בכל מלבן, האלכסונים מאונחים זה לזה. זה נכון או לא נכון? לא נכון. יפה. לא נכון. למה זה לא נכון? מי יכול להגיד לי? באיזה מרובע האלכסונים מאונחים זה לזה? יפה. בריבוע? נכון. במה עוד? נכון, בדלתון. ובמה עוד? במעוין. יפה. אז מי שאמר צדק, וזאת התשובה שלנו, ואנחנו נתראה בשיעור הבא. להתראות.